איך קוראים לך? איך? גבי. כבר אנחנו חוסכים את השם, כבר משם. אני רוצה להראות לגבי את הבננות האלה. גבי, קח איזה בננה שאתה רוצה. אני לא מגביל את גבי, מה שהוא רוצה. בצדי הוא יכול לקלף את כל הבננות, קלף אותה, תראה לכולם שהיא נורמלית. קלף. אבל מרגע שאנחנו רואים שהיא נורמלית, אז כבר אי אפשר להגיד נתת לו, הכתבת לו, תן לו אחרת, כי אני לא מגביל אותו. אתה רוצה עוד או שזה בסדר? אוקיי. עכשיו, זה מצית. לא אכפת לי לעבוד עם שלכם, אבל תראו לפחות ששלי הוא נורמלי. אוקיי? עובד. יש לשרוף את המועדון. עכשיו, קח את הבננה. מה הדאווין הרגיל? משהו כזה. אבל אני רוצה לשרוף את היד בצורה שתאתגר את כל הידע הרפואי שלכם על דרגות א', ב' וג'. ללמדכם שמרצה היה פעם צריך להיות אדם עם מסר, היום הוא צריך להיות גם עם כושר סבל כמעט באותו מחיר. מי שחושב שיש פה איזו משחה מגנה, אז גבי יבדוק שמדובר בריח של מנגל. בסדר? well done? אוקיי. עכשיו תראו, בננה אצלו, הוא רואה הכי קרוב מכולם שהאש היא על היד, אין פה אשליה. ואני רוצה להפוך את האש הזאת לקרן לייזר אולטרה בננה. שלח את הבננה קדימה, אני לא נוגע בה. ואני, אוקיי? אני מבקש ממך לקלף את הבננה, אם קרה משהו, תראה לקהל. אוקיי? הבננה מגיעה חתוכה לסלט פירות ולא מגיעה יד אדם. זאת שיטה חדשה לעשיית סלט פירות. מגיעים אל גבי הביתה, הוא לא מתחיל להוציא צלחות וכו', הוא ישר שואל, פותח, שואל מה תאכל, נכון? לא צריך ללחוץ כלים. זו שיטה סטרילית אגב, מאוד מומלצת. תודה רבה לגבי. עכשיו, תראו, אני לא הגבלתי אותו, הוא יכול לקחת איזה בננה מאיפה שהוא רוצה, אני גם לא מגביל אף אחד עכשיו. אני גם לא מגביל את עצמי, כל בננה שאני רוצה היא קרן לייזר אולטרה בננה, כל בננה שאתם פותחים היא נורמלית. הנה גם כאן, בננה מגיעה מוכנה לאכילה, אין צורך להתאמץ, הכל בסדר? אוקיי. עכשיו, יש פה 4 קבוצות, אלה שיש להם השערה לגבי האש, אלה שיש להם השערה לגבי הבננה, אלה שאין להם השערה בכלל, ואלה שיש להם השערה לגבי שניהם. אבל המשותף לכל 4 הקבוצות, זאת ההכרה שבתוך האבסורד הזה, קרן לייזר אולטרה בננה, הוכח מצג לוגי, מצג סיבתי, הוכח שהאש גרמה לבננה. איפה זה הוכח? זה הוכח במוחנו. אף אחד מכם לא ראה שום אש גורמת לשום בננה, כי אין קשר בין שני הדברים. כדי לפענח את זה צריך לפענח אש לחוט ובננה לחוט. אבל הנטייה שלנו לחבר בין משתנים שלא קשורים, נובעת מחשיבתנו הלינארית שאיננה אוהבת סתירות, ואגב כך אנחנו נוטים לא פעם לחבר בין משתנים שלא קשורים. כך שאפילו בלב המצג הכי רציונלי שלנו, סיבת תוצאה, יש מקום להרהור נוסף. אנחנו רואים את זה בערבוב של תופעות לוואי שלפעמים יותר חמורות מהמחלה, אנחנו רואים את זה בבית החולים שלעיתים גורם מחלות יותר חמורות מאשר בגינן אושפז הבן אדם, הרבה פעמים מתחלפות סיבות ותוצאות, יש לזה עולם ומלואו, אני מסתפק בזה. זאת דוגמה מאוד פרובוקטיבית לשימוש במשהו הזוי כמעט, כדי להעביר משהו מאוד מסודר בתחום של מצג לוגי, סיבת תוצאה. ואני אומר לכם שלא היה לנו יותר זמן, והייתי מזמין אתכם לסדנאות האלה בחשיבה יצירתית, הייתם רואים שזה עושה הרבה מאוד שכל בהרבה מאוד מדעים, בעיקר ברפואה, אבל גם בהייטק ובהרבה מאוד מקומות אחרים, ופתאום ההדגמה הזאת של אף אחד לא קולט את הבננה הזאת בתור משהו מוטרף, בנוסח הופעת קוסמות מטורפת. כן קולטים את זה בתור משהו מטורף, אבל בשירות מסר. כל הדברים הבלתי אפשריים הם אפשריים, וגם מה שבלתי אפשרי הוא רק בלתי אפשרי לעכשיו. בעולם שלנו שבו כל הידע פוצח וכולם משחקים שח עם עצמם ונוקטים באותם שיטות, המאבק הוא מאבק על רעיונות שהפכו להיות המוצר היקר ביותר בעולם. מי כמוכם יודע, חשיבה יצירתית לא יותר טובה, היא חשיבה שמאפשרת העשרה הרעיונית של הזירה. אם כל אחד מכם ייקח גרגר ממה שנאמר פה, לא צריך לזכור בעל פה ולא כלום, יכול להיות שהיום או מחר, עוד שנה, שנתיים, לגרגר כזה תהיה משמעות עבורכם, ואם כך יקרה רבותיי, אז דייכם, ואם דייכם, אז גם דייני. תודה רבה לכם ושיהיה לכם כל טוב. תודה רבה. תודה רבה.